קהלת הרבנים הנכבדים, בוא נאמר את הגבאים, הצופים, המאזינים, קהל הקדוש הנכבד. נמצא פה איתנו רבה של צפת, ברוך הבא. ויהיו חיי שרה 100 שנה, 20 שנה ושבע שנים, שני חיי שרה. אומר רש"י, שני חיי שרה, כולם שווים לטובה. כולם שווים לטובה. עד 90 שנה יצא הדואר כבר זמן על ילד. ורוקחים אותה לפרעו בתוך קופסה. וכנסים אותה לפרעו. תל אביב מלך סובלת. ברעב עם אברהם סובלת. וזה הכל, הכל לטובה. כל הזמן סבלה, סבלה, סבלה כל הזמן. וכל הזמן... איך אומרת, הגר אומרת לשרה, את עושה עצמך צדקת. הנה אני, אבא אברהם, בביאה שונה נהייתי בהיריון, את לא צדקת. שומעת חרפתה ולא משיבה. אף על פי כן כתוב, רש"י אומר, הכל לטובה. כולם שווים לטובה. אלא יש גם זו לטובה ויש זו לטובה. יש נחום איש גם זו ויש רבי עקיבא. יש אומר גם זו לטובה ויש אומר לא, זו לטובה. אצל שרה אמנו לא היה שום דבר רע. הכל היה טוב. אין ילדים, זה טוב. יש ילדים, זה טוב. מנדדים אותם מעיר לעיר, טוב. הולכת אצל פרעו ופרעו רוצה לגוע בו, אבל לא תגע בי. אני אביא לך מכות, אומרת לו. מה תרביצי לי? יש לי בחוץ משטרה, יש לי בחוץ צבא, שבק, אני יודע מה יש לו בחוץ. ולא, אני אתן לך מקום. מה את אומרת לי? אני עם פרעו? אז הוא אומר, נו, נכנס מלאך, הוא אומר, תקע אותו. מכה, על פי שריים, ואין לו מרביץ לו מזבקות. הוא אומר, למה אני? אין לך פרעו, שוטרים, תבואו, איזה שוטרים, לא שומעים כלום. אין שוטרים, אין שבק, אין שום דבר. מכל זה, וזה היה לא טוב לה, לא נוח לה, אבל פי כן, אצלה הכל היה טוב. מה שעושה הקדוש ברוך הוא בשבילי טוב, אומר שרה אמנו. לא לחינם, אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, כל אשר תאמר אליך שרה שמע בקולה, בכל רוח הקודש שבא. ורש"י אומר, מלמד ששרה הייתה ברוח הקודש יותר מאברהם אבינו, באיזה כוח? בכוח הצניעות. איה שרה אשתך? צנועה. אז זה אצלה, זה הכל אצלה לטובה. אחרי זה כתוב, מסע מתן עם עפרון, לקנות, למכור. אז עפרון אומר לו, ארץ 400 שקל כסף בני הבנך מה היא, כולה היה, כולו חושך ואפלה היה. ואומר לו, אני, האמת היא, מגיע לי יותר, אבל אמצע עפרון רש ואמצע אברהם רש, אז 400 שקל, כסף בני ובלך, עושה לו חשבון כזה. אז כתוב, וישקול אברהם לעפרון, עפרון חסר וו, אז אומר, עין רעה היה לו. אומר רש"י, שאמר הרבה, ואפילו מעט לא עשה, עפרון חסר וו. אומר הגאון מבינה, אבימלך נתן לשרה אמנו 1,000 כסף. אבימלך נותן, לא נותן שקל ככה, נותן קנטרים, שקל חשוב מאוד, יקר מאוד. אמר שרה אמנו, אני לא אגע בכסף הזה. אמר אברהם, אני לא אגע בכסף הזה. כשבא אצל עפרון, ועפרון רוצה... אמר, קח עם כיסק מלא כסף, קח. אומר, עפרון, מה אתה נותן לאבנים? אולי אפנים יש חצב, אבנים, עפר. אבא ישקול אברהם לעפרון, אז חסר בו. אז חסר לו 600, היה מפסיד. אם היה לוקח את הכל, היה לו 1,000 כסף, 1,000 קנטרים. עכשיו, לא רוצה, הפסיד את הדבר הזה. היה אומר עליו שלום חכם, ששאל הוא משמו של בעל הבן איש חי. ידע אברהם אבינו שעפרון ובני חת כולם שקרנים ורמאים. אז היה נותן לו כסף, היה אומר לו זה מזויף.
ועד בזמנם לא היה ניירות, היה כסף כסף. אז היה אומר שפעם אחד מישהו הלך בשוק, מוכרים בשר צלי. אמר, תנו לי בשר צלי, לאכול, אמרו, תביא כסף. טוב, הלך קנה לחם, ועמד על יד הבשר הצלי, והוא מריח בשר צלי ואוכל את הלחם. איך כתוב על... בשבתנו עציר הבשר ואוכלנו לחם לשובע. במצרים עטו להם עציר הבשר, אלא הם אכלו בשר, אנחנו אכלנו את הלחם לשובע, הרחנו את הבשר ואכלנו. בא המוכר, אתה הרחת, תביא כסף, שלם. אמרת, מה שלם לך? מה אתה משלם לך? מה חסרתי לך? הרתח את הלחם על הריח של הבשר שלי. אמרת, טוב, הלכו לשופט לדון, הרחת למדיין. הדיין אמר לו, בסדר, תביא כסף. כמה? אמר, תביא, משל, מי שזוכר את השילינג בדור הקודם, היה שילינג, כסף אמיתי. אמר לו, אולי זה מזייף, זרוק זה על הרצפה, זורק, שומע, צליל טוב. אמר, קח את הכסף בחזרה. אמר המוכר, הכסף הזה כמעט קיבלתי. אמר לו, תראה, הוא רק הריח, גם אתה שמעת באוזניך. מספיק לך. כאן עפרון אמר לו, בני ובנך, תן את זה בשוק שחור למטה. אמר אברהם אבינו, אני יודע, אתם רמאים, שוכרו לכם. מחר תגיד, אין כסף, לא מכרתי, לא נתתי, לא כלום. תן לי, בני ובנך, ככה. אמר אברהם, לא, אני אשקול את זה באוזני, טרח, כל הכסף וכסף, כל אחד ואחד, תצל אותו, שישמעו כולם. ואומר הרב ישוב הריב עליו השלום, אומר, יש דין, אם אדם מכר קרקע או בא מישהו והתחיל להתלונן, אמר, זה לא שלי הקרקע, זה לא שלו, שלי הקרקע, אז יכול לתבוע אותו. אבל אם הוא היה חתום בשטר, כעד, אז יכול לומר, השני תועניח לי מן הראשון, נגמרה דנה בזה. מה עשה אברהם אבינו? אמר לכל אנשי בן אחד, אתם תחתמו על השטר מחר מחרתיים, תגידו, לא, זה לא שייך להיום, לעפרו, זה לא שייך לו. אתם חתמתם על השטר, אין לכם עוד בעיות בדבר הזה. אחרי זה כתוב בפרשה, שבא אליעזר לקחת את רבקה, הוא אומר, מי שתיתן לי מעט מים, איך הגמרא אומרת, כמה אחדים שאלו שלא כהוגן, ושניים נענו כהוגן. אחד מהם זה אליעזר. מה אתה אומר, אבא חווה, מי שתיתן לי מעט מים, אולי חגירת, אולי יסומה, אולי ממזרת, אולי, מה אתה אומר, זרים כאלה? אבל הוא זכה ונענה בדבר הזה כולו. אז כתוב, ותרד העינה ותמלא כדה וירוץ העבד לקראתה. אומר רש"י, לפי שראה שעלו המים לקראתה. המים עלו לקראתו של לקראת רבקה. אז מה אתה רוצה להגמיע עיני מעט מים בקדך? מה אתה רוצה עוד ממנה? אצלך המים לא עלו לקראתך. אצלה עלו המים לקראתה. אומר אליעזר, אני בא לוקח אחד בשבט אברהם אבינו, יכול להיות שהיא צדקת, או להבדיל מחשבת, מעלת המים, יכול להיות. אבל צדקת ולתת מים זה שני דברים נפרדים. צדקת ולעזור לאחרים להיות בבית אברהם אבינו, אנשי חסד, לעמוד לתלוח ולתת לפני האורחים, גם כשהוא בברית מילה, גם כשכואב לו, זה אחרת. אז זה רוצה לבדוד, תני לי מעט מים. אז אומר הרוחיים הקדוש, אז היא נתנה לו מים, אמרה, טוב, בסדר גמור, תשתה. ותחל להשקוטו. אומר הרוחיים הקדוש, אמר, לאיזה קמצנית זאת. ותחל להשקוטו, יעני, הפסיקה להשקוט. קמצנית? אמרה לו, גם לגמליך יש אב עד עם כלו לשתות. אתה שותה ליטר מים. אבל הגמל שותה גלון, מה גלון? חביב, הגמל שותה. גם לגמליך יש אב עד גמלון לשתות. אני, הוא אומר, רחמתי עליך, אתה רעב, צמא, עייף, תשתה מים, קרים, כאב לך בטן, תהיה חולה. לכן, אבל תאכל, תפסיקה.
אמרו, זה חוכמה, גם בזה, גם בהשקעת המים אתה חוכמה ותחל להשקותו. אחרי זה כתוב גם בפרשה, ויקראו לרבקה ויאמרו אליה, תלכי עם האיש הזה, ותאמר אלך. אומר בעלה בן איש חי, תלכי עם האיש הזה, תגיד להם, כן, אלה, כן, מה זה אלך? עוד רש"י אומר, אלך, אפילו אתם לא רוצים, הכל חכם. הם שאלו, תלכי עם האיש הזה, היא אמרה ככה, אם אני אגיד כן, אז יגידו, הם רק כן, סימנת שאלה. לא, היא לא תכוונת. אני אגיד לא, אמרה לא. אמרה, אלך, נעמד תברשו עכשיו, אין לכם מה לפרט. אלך עקור עכם, אני אלך. כתוב, ויברכו את רבקה ויאמרו לה, אחותנו, את היי לאלפי רבבה, ואמרו לה, כל הברכות יהיו עלייך. אמרו בשמיים, מה, זה לבן הזה והרשעים האלה, הם יברכו את רבקה, ואחר כך יגידו לרבקה, זה את, כל מה שלנו זה הברכות שלנו, אנחנו. אומר הקדוש ברוך הוא, ויעתר לו השם, ותר רבקה אשתו, רבקה הייתה עקרה ויצחק היה עקר. רבקה הייתה עקרה, עכשיו עקרה, אין לי, הברכות שלהם לא עזרו שום דבר. עכשיו רק הברכות של יצחק שעומד ומתפלל, כתוב ויצא יצחק לסוח בשדה לפנות ערב וישא עיניו וירא בני גמלים באים. אומרים חז"ל, אין שיחה אלא תפילה, שנאמר תפילה לעני כיעטוב בני השם ישפוך שיחו. כלומר יצא יצחק להתפלל מנחה, תקן יצחק מנחה. אנחנו עוד נגיע אם שחרית מנחה וערבית זה כנגד אבות תקנו או כנגד קורבנות נתקנו התפילות האלה. אז כתוב יצא ויצוח בחזר עצם, אז אומר אין לפני השם ישפוך שיחו. על כל לשון תפילה שנאמר ישפוך שיחו. היה אומר פעם שמעתי את זה מעליו שלום הרב משש, ופעם שמעתי את זה מעליו שלום חכם סמן חוגי. היה אומר שתפלה לעני כיעטוף. עני רוצה לבקש משהו מהקדוש ברוך הוא, מה הוא מבקש? יש לו לחם שחור, רוצה לחם לבן. כלומר גרגינה רוצה ריבה. מה, יש לי מבקש עני. אבל העשיר כשהוא מבקש, יש לו מיליון דולר, עושה 10 מיליון דולר. הוצאה, בשמיים מקטרגים, אומרים, מה, אתה רוצה 100 מיליון דולר, לכם פה. מה, מה אתה מתן לך? אני ארצה מעט גרגינה, מעט חמאה, אני אתן לו. אם העשיר עוזר לעני, אז התפילה של העשיר, העני עוטף אותה. אחרי שעוטף אותה, עולה לשמיים, מה רואים? מרגרינה, חמאה, ריבה, אלא תעלה. אבל בפנים יש התפילה של העשיר, שרוצה את הדולרים שלו, אז הוא מעלה לו את זה למעלה. אבל אם העשיר התובך בעני, הוא אומר, טוב, אני לא אשכח לך את התפילה שלך. נראה שאת התפילה שלך שתעלה, תעלה לכיוון למעלה, נראה מה שזה, אם זה יעזור לך ממשהו הדבר הזה כולו. יצחק אבינו היה דין. דין. גבורה. בא אל עזר, מביא לו את רבקה. מאבא שלה בתואל. מאח שלה לבן. לא בשבילי. היא לא בשבילי. אחת על אח שלה לבן, שרמאי ושקרה, אפילו בשם שלו הוא משקר, לבן, הוא שחור ושחור. ובתואר שהיה מה שהיה, אז מה אתה מביא לו? אמר לו, לא רוצה אותה אני. אבל אברהם אבינו יודע שבזמן שירד מעקדה הודיעו לאברהם אבינו שנולד למלכה, גם היא נולדה רבקה. אברהם אבינו יודע שרבקה זה נשמה מיוחדת, רבקה זה לא סב רבקה, רבקה זה כמו שושנה בין החוחים. אז אלעזר מביא את רבקה, אומר לו, אני לא רוצה אותה. מה הבאת לי?
לא בשבילי. הולכת אל אברהם אבינו. אומר לו אברהם ליצחק, תיקח אותה. במה זה ניקח אותה? עכשיו שאני שמעתי מחכם ששאלו, אני אומר. הוא שמע את זה ככה מבן איש חי. אז טוב, יצחק אבא שלו אומר, תיקח, תיקח. שלום אומר לה, שלום. את יודעת, אני לא זוכר לך דירה. אני לא מסכים את דירה. אני אקח אותך לאוהל. מסכימה. יושב, תגיד לו לא. אז יודעת, זה אוהל? אוהל של אמא שלי. בסדר. אני לא קונה לך מיטה חדשה. מיטה של אמא שלי. מסכימה. מזרון לא קונה, מזרון של אמא. מסכימה. את יודעת, אמא שלי צדקת, חתידה, שרה אמנו. מסכימה. טוב, הכל מסכימה, לא אומרת לו לא. טוב, נכנסת בפנים, נתן לה קצת קמח, תעשי לי מזה או לחם. אין לו כולה 10 גרם. אמרת, אבל תביא משהו, שמן? אמרת, תחיח 10 גרם שמן, תעשי. רבו לא שואלה, אני באתי כאן, אני גירה, אני בארץ הזאת, מה רוצה מהחיים שלי? אין ברכה בעיסה. נתן ברכה בעיסה. והנר נשאר דולק מערב שבת לערב שבת. אמר יצחק, וכמו שרה אמנו. ויביאה האוהלה שרה אמו, ויקח את רבקה, ותהילו לאישה ויאהביה. אומר, ויביאה האוהלה נעשית דוגמת שרה אמו. הרי כמו שרה. כל מה ששרה אמנו קיימת, נר דולק מערב שבת לערב שבת. אז חסד אולי אברהם אבינו שמן, נר דולק מערב שבת לערב שבת. וברכה מצויה בעיסה, חסד לו קמח לאברהם אבינו, בשם ברכת אברהם בכל. והוא ענש כשהוא השכנה, זה ודאי זה חשוב מאוד. מיום שישי ליום שישי לקראת שבת נחשפה נפשי. זאת אומרת, מיום ראשון אדם צריך לחכות לשבת. מצא פרי יפה לכבוד שבת. זה יפה לכבוד שבת, הכל לכבוד שבת, לכבוד שבת. אז נר דולק מערב שבת לערב שבת, מערב שבת מחכים לשבת הבאה, מחכה לדבר הזה כולו. וברכה בעיסה, כשעושה עיסה, אז הברכה היה בברכה. אני כרגע לא נחת המחלוקת אם הייתה חייבת להפריש מזה חלה או לא חייבת להפריש מזה חלה. מפני שהיה כולו 10 גרם ונהיה הרבה. זה כבר כתוב שאותה אישה צעקה לאלישע, ובסוף היה לה הרבה שמן, באה אל הנביא ושאלה אותו, מה נעשה בשמן? הלך תמכרי, מה את שואלת אותו? איזה שאלה את שואלת אותו? אז אומר הרדע, כי בא לשאול אותו אם היא חייבת לעשר את ה... את השמן הזה או לא. אמר לה, אם זורעים דבר, זה דבר חדש, זה צריך להוציא מעשר. אבל אם יש ברכה, לא צריך להוציא מעשר. זה שלך, אין דבר. אמרו לו, אני יכולה למכור ביוקר, למה יש היום, מוכרים מים של רבנים, ככה נגעו במים קדושים. מה, בשמן הזה נעשה נס, אז אני יכולה למכור, איך תמכרי, אמר לה. ואז הוא היה, ונה את חייב בנותה, תמיד תחיית, תמיד לא יחסה לך השמן הזה. אז זהו העניין של נר שבת דולק מערב שבת לערב שבת, ועל האוהל, האישה שהיא שומרת שבת, מביאה ברכה לבית. שמירת שבת מביאה לבית ברכה. יש... בגמרא כתוב שאם אדם מברך ברכה לבטלה, אז הוא בא לידי עוני. וככה הר"ן מעריך בדבר הזה. היה אחד שאשתו אותה הולכת בלי כיסוי ראש ובלי ידיים. וכמה שהוא מדבר, אתה לא עוזר שום דבר. אז יום אחד דיבר איתי, אמרתי לו, תשמע, אתה כל יום תכנף ותבכה, תגיד לה, אני מפסדתי כסף, מפסיד כסף, מפסיד כסף, אני מפסיד, תבכה. טוב, אז עשה את זה שבוע, אכפת לה, לא מעניין אותה.
אחרי שבוע הבא, תגיד לה שרב אליהו אומר שבגלל שאת עומדת בלי זה, כשאני מברך ברוך אתה השם, מזכיר שם שמיים מול אישה כזאת, אז גברה אמרה מביא לידי עוני, בגללך אני נעני. זה סגולה, אם את הולכת בצניעות, זה סגולה שאני עשירים. אמר לה את גברה, סגולה, זה בסדר גמור. אז אני אשים צעיף, אחזה את עצמי, אבל האמת צריכים לחצות את העצמה לא בשביל סגולה, אלא בשביל לדעת את ההלכה. אני תמיד רגיל לספר, אני פעם נכנסתי, עמדתי בקיוסט לקנות כוס סודה. והאישה שמולי הייתה מסכנה, אין לה, עניה בלי בגדים. אז אני אמרתי, אני אהפוך את הראש שלי, אני אברך. את הכל יהיה בדברו. אני רוצה להפוך, אומרת לי, אדוני הרב, אם אתה עומד מולי, אתה רואה אישה אחת. אתה הופך את הפנים שלך, תראה 100 אנשים. מה אתה הופך את הפנים שלך? לא, אז מה נעשיתי? עצמתי את העין וגמרנו. זה אדם ידע לו, ואם לא אורחות לבית, אורחת דרך ארץ, דרך ארץ. את באה לבית, ושהיא נגד תנוע. באה לו, מה יעשה לה? גאה, תלכי, אתם הדתיים, עושים צרות. אז יגיד לי, אשתו, אני שכחתי איך מברכים. תביא סידור תפילה, תעשה ככה. ברוך אתה, גפן, גמרנו, נעשה ככה, וגמרנו. וכן אדם נוסע באוטובוס, לקרוא אותו מותר. אם אדם יוציא תהילים באוטובוס, מה, אתה קורא תהילים? מה קרה, מה יש? למה עיתון מותר? למה תהילים אסור? אז אם אדם רוצה באוטובוס להגיד משהו, דבר תורה, יעשה ככה, יחסה את הפנים שלו. אבל מהדין, להרהר בדבר תורה, אז זה מותר לו, אבל להוציא מפיו, צריך לעשות את הצורה הזאת. אז כתוב שבגמרא שיצחק אבינו בזמן שהלך בזמן המנחה תיקן תפילת מנחה. אז הגמרא אומרת תפילות אבות תיקנו. רבי יהושע בן לוי אומר, תפילות כנגד תמידים תקנו. הגמרא אומרת, תנא כבתי דרבי יהושע בן לוי, תנא כבתי דרבי יוסף בן חנינא. אברהם תיקן שחרית, וישכם אברהם בבוקר, למקום שעל עמת, ואין עמדה לתפילה, ויעמוד פנחס ויפלל, ויצחק תיקן מנחס, ויצא יצחק לסוח, ואין שיחה לתפילה, יעקב תקן ערבית שנאמר מפגע במקום וילן שם ואין פגע לתפילה, אז הם תקנו. ויש אומרים כנגד קורבנות, קורבן שחרית, קורבן מנחה, והערבית כנגד איברים ופדרים שהיו נשרפים על גבי המזבח. ולכן כתבו שתפילת ערבית היא רשות, לא כל כך חיוב, אבל הרמב״ם כותב עכשיו הפכו זה לחיוב. אבל צריך לדעת שדעת הרמב״ם אומר הרמב״ם בתחילת הלכות תפילה מצוות עשה פלל בכל יום שנאמר ועבדתם את השם אלוקיכם מפי השמועה למדו שעבודה זו תפילה שנאמר ולעובדו בכל לבבכם אמרו חכמים זוהי עבודה שבלב זו תפילה. זאת אומרת, לדעת הרמב״ם, תפילה זה דאורייתא. ואין מניין התפילות מן התורה. ואין משנה התפילה הזאת מן התורה. ואין לתפילה זמן קבוע. לפי כך, נשים ועבדים חייבים בתפילה. לפי שמצווה הזאת עשה שלא הזמן גרמה. זאת אומרת, אישה חייבת להתפלל. איש חייב להתפלל מהתורה. השאלה מה להתפלל? כל חי יח תפילות, יח ברכות, או יגיד ברוך אתה השם, נתת לי חיים. הנה, הודעתי להשם. מספיק הדבר הזה כולו. אומר הרמב״ם שיהי אדם מתחנן ומתפלל כל יום ומגיד שבחו של הקדוש ברוך הוא ואחר כך שואל צרכיו
ואם היה רגיל מרבה בתחינה, אחד אומר הרמב״ם שכיוון שגלו ישראל במיני נבוכדנצר הרשע נתערבו בפרס ויוון ושאר אומות, נולדו להם בנים בארצות הגויים, אותם הבנים מתבלבלו שפתם ואתה כל אחת שפה אחרת מעורבת מלשונות הרבה, זה מדבר פרסית וזה מדבר כסדית, ולא יכול אחד להתפלל, כולם מפלים בשיבוש, ובניהם חצי מדברים אשדודית וחצי לא מכירים בכלל לשון יהודית. זה עמד להתפלל, תקצר לשונו לשאול, לא יודע מה לדבר, לא יודע מה לומר. וכיוון שראה עזרא סופר ובדינו, עמדו ותקנו להם 18 ברכות על הסדר. שלושה ראשונות, שלושה אחרונות, כלומר, היו לא יודעים להתפלל, כל אחד היו לפי שכלו, לפי דעתו, או היה נעצר בראשונו, מה תקנו להם את התפילה על הסדר, ובגמרא במגילה כתוב למה יש סדר, למה זה קודם, למה זה התחלה, אתה חונה, מאין דעת, אין אפשר להתפלל, וכן על זה הדרך, כל ברכה וברכה, למה תקנו את זה במספר כזה או במספר אחר. וכן תקנו שיהיה מניין התפילות כמניין הקורבנות, שתי תפילות בכל יום כנגד שני תמידים, וכל יום שבו מוסף גם כן תפילה נוספת, וכנגד תמיד שבין הארבעים היא התפילה שנקראת ערבית, תקנו שיתפלל ערבית, ותקנו שזה מתפלל, אחר כך העריך הרמב״ם בדבר הזה, בסוף הוא אומר ככה, ועכשיו קיבלו עליהם ערבית כתפילת חובה. זאת אומרת, נכון, תפילת ערבית רשות, אבל קיבלו את זה כחובה. אני פעם שמעתי, אבל אחר חביתי את זה כתוב בבעל התורים השלם. למה תפילת שחרית אלבד כל עלמה חובה? תפילת מנחה אלבד כל עלמה חובה. תפילת ערבית מה יעקב אבינו, לא חשוב, מחלקת רשות לרשות, הופכים אותה לחובה. זה אומר שמה כך, כשיעקב אבינו בא, רצה לתפילי מנחה, ושקע לא חמה, גם נהיה חושך. אז נהיה חושך, בוא לתפילת מנחה הזו נעשות על הערבית. אז מכמה שלכתחילה לא כיוון את זה למנחה, לכן נהפכה לרשות, אבל הרמב״ם כותב, עכשיו קיבלנו את זה כחובה, ונפקא מינה גדולה, ברגע שזה חובה, אם אדם לא יתפלל ערבית, יתפלל שחרית שתיים. אדם ביום שבת, סליחה, אדם בערב שבת, לא יתפלל מנחה. אז כתוב שאם לא יתפלל מנחה, יתפלל ערבית שתיים. אז יותר טוב, יתפלל ערבית של שבת. אז כתוב גם לפי הקבלה וגם לפי הפשט, יכול לשמוע את החזרה של הערבית ויצא את החובה. חזרה של הערבית ברכה חדש בה, לא שמע ברכות. לפי הרי הקדוש החזרה הזאת כמו שבעה. לפי הפשט גם כן זה נקרא שמועיל. מתאים בתנאי שהחזן הערת מן חכם. יכוון להוציא את יהודי חובה, אם לא כן, אם לא מכוון להוציא יהודי חובה, רק מכוון להגיד את הדברים האלה, לא שווה שום דבר, צריך הוא לכוון וגם אני צריך לכוון בדבר הזה. במנחה יש מנחה גדולה ויש מנחה קטנה. לא שהערך, לא ערך המנחה גדולה, ערך גדול, ומנחה קטנה הערך של הקטן. לא, אלא מנחה גדולה פירושו של דבר, הזמן של הגדול, ומנחה קטנה הזמן של הקטן. כלומר, מנחה גדולה מ-6:30 בצהריים, כלומר,
חצי שעה אחרי חצות היום, על הזמן של הגדול, ומנחה קטנה, מנחה קטנה. הרמב"ם כותב שאדם מתפלל מנחה קטנה, והיא מתפלל מנחה גדולה, בדעבד יצא ידי חובה. ולא רק אומר את זה הרמב"ם, אלא גם השולחן ערוך כותב שמתפלל מנחה גדולה, בדעבד יצא ידי חובה. למה הרמב"ם אומר, לפי שבערב פסח שחל להיות בערב שבת, שימו לב, ערב פסח חל להיות בערב שבת, היו שוחטים את התמיד בשש שעות ומחצה, מנחה גדולה. אמרו שמתפלל מאחד שש שעות ומחצה יצא בדיעבד. זאת אומרת, מכיוון שרק פעם במקרה מסוים, רק בערב פסח שחל להיות בערב שבת, שהיו מתפללים מנחה, מקריבים קורבן התמיד בשש שעות ומחצה, על כן מתפללים מנחה גדולה. אבל ולכן לא נתפלל רק בדוחק. אומר המשנה ברורה וכך הלכה. אומר המשנה ברורה, וגש אומרים, יש אומרים, אומר המשנה ברורה, יש מהראשונים שאומרים שלכתחילה האדם יכול להתפלל מנחה גדולה. יש מהראשונים שאומרים שלכתחילה משש שעות ומחצה ומעלה. אומר המשנה ברורה, ועל כל פנים, אם נוטה לאכול או לצאת לדרך, או שעתה יכול להתפלל עם ציבור, ואם ימתין על מנחה קטנה לא יהיה לו מניין, לכל עלמא מותר לכתחילה להתפלל משש שעות ומחצה ומעלה. כלומר, לכתחילה לא. זאת אומרת, אם אתם רואים בישיבות, הם מתפללים מנחה גדולה, למה? הם אומרים הרבנים ראשי הישיבות, מנחה קטנה זה מפריע את הסדר באמצע. מתחילים ללמוד שלוש, אז מה להפריע? לכן מתפללים מנחה גדולה. כלומר, יש סיבה. אם אין סיבה, לא. עכשיו השאלה, מה אנחנו עושים ביום שבת? אז יש ספר שעליו שלום, חכם רבי יהודה פתאי עליו השלום, יש לו ספר בשם עיין הרקח החדש. שם חכם רבי פתאי עליו היה מקובל גדול, אז הוא כתב שיש הוכחה מהזוהר הקדוש שביום שבת רצו להתפלל מנחה גדולה לכתחילה כדי שיקיים החג הסעודה שלישית בעיתה ובזמנה ובמיתון. כלומר, מה אתה מתפלל במנחה גדולה ביום שבת? בחורף זה חשוב מאוד, מנחה קטנה, עד שאתה הולך במנחה קטנה, עד שאתה חוזר כבר שקיעה, כבר אז מחלוקת אם התחלת לאכול, אם אתה יכול להמשיך לאכול, אם זה מועיל או לא מועיל, התחלת בזמן, זה לא בא בזמן. צריך להתחיל חצי שעה לפני השקיעה. זה נקרא, התחלת, אתה יכול להמשיך. אבל לא לבוא בין השמשות ולהתחיל. בקושי אפשר לאכול בין השמשות. ועוד, נתון לי במחלוקת. אם נאמר שסעודות שבת זה דאורייתא, אז בין השמשות זה חייב. אבל אם נאמר דרבנן, ספק יהיה פטור מהדבר הזה כולו. ונכון, לומדים, אכלו היום, כשבת היום להשם, המן היה, אמר להם לאכול כמה פעמים, כלומר גם בלילה וגם בבוקר וגם, עיקר סעודת שבת זה לחם. לא קוגל ולא בורקס. אלה שעוסקים קוגל או בורקס, הם לא צודקים. לפעמים, בשמחת תורה בשבת, מעריכים. או אם יש חתונה ובר מצווה וברית מילה, יש הרבה עולים, מעריכים. אם מעריכים אחרי חצות היום, בשבת, אז אתה לא קיים את המצווה של סעודת שבת, של בוקר. והמצווה היא, סעודת שבת, המצווה זה בפת, לחם. אבל אין חיוב כמו בין הפתח לאכול את הלחם לבד, אלא יכול לאכול את הלחם עם סלט, עם או מה שרוצה לאכול, יכול לאכול את זה, אין בזה בעיה, אבל צריך לאכול לחם. אם אדם לא אוכל לחם, אז מעיקר הדין מספיק לאכול כזית, אבל עדיף לאכול כביצה. אם אדם לא אוכל לחם בשבת,
לא קיים את המצווה של לסלוהו. היום למען דאמה זה דאורייתא. וגם למי שעומד ברבנן, גם כן לא קיים את המצווה. ועוד דבר, אדם צריך לאכול האוכל לתיאבון. בערב שבת, היה מנהג אצל כמה עדות, בצהריים בערב שבת לא אוכלים לחם. בכדי שבלילה יכולים לאכול לתיאבון. אותו דבר אנחנו אומרים בבוקר. בבוקר מביאים בורקה, מביאים קוגל, אם יש לזה משהו. האדם יאכל קוגל אחד. לא יותר. בכדי שיבוא הביתה, יהיה רעב, יכול לאכול לתיאבון. הרי מרבן תן לו שניים לאכול, לא יותר מזה. פעם אמרתי, אם אדם אוכל שלוש קוגל, נכנס למחלוקת, אם חייב לברך מוציא בברכת המזון. שלוש קוגל כבר שוקל 240 גרם. הלכה לא ככה, כמובן שזה מבושל. אותו דבר בעניין המקרונים או טריות. אם אדם אוכל מקרונים, מברך מזונות. ואם קבע על זה סעודה, על המקרונים האלה, אף על פי כן מברך מזונות. למה? שזה מבושל וזה לא אפוי. אם היה אפוי המקרונים, אז על הקוגל, בקבע שמבשלים אותו ואחר כך אופים אותו, השאלה אם האפייה הזאת היא באה, מבטלת את הבישול או לא מבטלת, אנחנו נכנסים בתוך הספקות, לכן אדם לא יאכל מזה הרבה. הכלל הוא כזה, בנשחי עליו השלום, הביא, כתוב שאליהו הנביא לא נענה רק בתפילת המנחה, כמה שתפילת המנחה היא חשובה. וכשעומד אליהו הנביא בא אומר, ענני, ענני, פעמיים אמר ענני. ענני שיראה מן השמיים, וענני שלא יברו זה בכישוף. אז הם שלחו אחד מתחת האדמה שישים אש, אז הוא צחק עליהם, אמר להם, אולי שיח לו, אולי שיג לו, אולי ישן, לא אשן לכם. וחתכו את עצמה, שפכו את עצמה באדם עד שפכו דם עליהם. עד שהגיע הזמן המנחה, אמר, ענני השם, ענני, ענני השם. שירד אש מן השמיים, ועניין שלא יגידו מעשה כישוב כמו שהם רוצים לעשות. דבר אחר, מה את העליון נביא הולך ועושה ויכוח עם עובדי הבעל? זאת אומרת, אם איש יעלה לו בשמיים באש, הוא האלוה. השם אמר לך, השם מרשה לך? מה אתה עושה את ההסכם איתם? אומר בו שעולם אף על פי כן, עניין שיהיה קדוש השם. ענייני. כשירדה אש, אכלה גם קטע מים. שצמיים גם כן שרפה. אז זה היה קדוש השם גדול של... ואז ידעו שהשם הוא אלוקים, השם הוא אלוקים. ואז הזבל היה ידוע מה שהיה אחר כך עם זה. אומר הרב בעל בן איש חי, שאם יש לאדם סיבה מיוחדת לכל להתפלל מנחה גדולה, וכן הוא הדין, ביום שבת קודש שרוצה ללך לשמוע דרשה מן הדרשן שהוא מעריך בדרשה ואם מתפלל אחרי הדרשה לא יהיה לו פנאי לעשות עודה שלישית בהרווחה מותר לו לפלל מנחה גדולה בזמנו בן איש חי היה דורש שעתיים שלוש שעות דורש מעריך הרבה זמן אז אומר אם תוכלו קודם קודש עודה שלישית מנחה עודה שלישית למה שעמים הוא מעריך הרבה והיה כשבן איש חי עליו שלום היה מדבר היה ביום שבת רגיל, היו 5,000, 6,000, בשבת תשובה, שבת הגדול, שבת קלה, היו 20,000. והיה קולו נשמע מקצה עד הקצה. כשנפטר בעל בן איש חי עליו השלום, והדגים על אלול, אז אמרו לבנו שידרוש, אמר מתי? עכשיו תוך שבעה הוא לא יכול לדרוש. אז אמרו בשבת תשובה, אז בשבת תשובה עמד בנור ביעקב לדרוש ועשה כמו אבי, וינועם, שם אלוקנו, עלינו צעקו לו שורה שלישית, לא שומעים צעק יותר מזה, מעשה ידינו כהנה עלינו שורה שביעית, שמינית, לא שומעים צעק עוד יותר, שורה עשירית אמרו, לא שומעים תחיל לבכות מה, אתם חושבים שאבא שלי בכוח הפה שלא מדבר, הכוח לא, הנה, אתם לא שומעים, אלא רוח הקודש שיוצא מפיו.
עכשיו בוכים, תבכו, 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 מגיע לכם לבכות. בוכו ביום שבת, אבל זה ההספד על האבא שלי. זה נכון, כתוב, אם אדם עומד יתפלל, אומר ברוך אתה השם, אומר ברוך אתה מתכופף, אומר השם, מרים את הראש שלו, שנאמר השם זוקף כפופים. אנחנו רואים שביום הכיפורים, והכהנים והעם, בזמן שהיו שומעים שם המפורש יוצא מפי כנגד עוד שם טהרה, היו קורעים ומשתחווים. הרי אנחנו אומרים, כשאומרים שם השם, צריכים לעמוד. אומר הכנהג, שם השם המפורש, זה קורעים ומשתחווים. עשם ברוך הזה השם, השם זוקף כפופים. יש, הרמב״ם אומר, כלל, יש שעות זמניות ויש שעות רגילות. היום אומרים היום השעות כולם, היום מוחלק ל-24 שעות. קיץ וחורף זה דבר. אבל שעות זמניות זה לא ככה. בחורף, כל שעה בערך 50 דקות, 45 דקות. בקיץ, כל שעה זה יותר. כשאומרים שעות, בהלכה, הכוונה היא שעות זמניות ולא שעות, לא שעון ממש. למשל, מהדין אסור לאדם חוזר מעבודה בשעה 4 אסור לו לאכול ארוחת ערב. כל פלך תפלי מנחה. סעודה קטנה לפני מנחה קטנה, אסור לך לאכול. סעודה גדולה. כלומר בצהריים יש ברית מילה או יש בר מצווה, או יש משהו, עושה סעודה גדולה עם השקעות, אסור לעשות, תפילי מנחה קודם כל. כמו שכתוב, אסור לאדם לשבת לפני הספר, לפני מנחה. ואני אומר תמיד, אז אמרו היום מקלים, יש כמה מכונות, מקלים. אני אומר תמיד, אדם שמתגלח, עושים אנשים מתגלחים, ממש ככה, לפני 5 דקות מהדקת הנרות של האישה, בעד שיהיו ככה, נראים כמו אישה, חלקים ככה. טוב, זה תגלח לפני חצי שעה, מה קרה לך רק הרגע האחרון? עד מהדין אסור לך לגלח הרגע עד ככה, למה? פתאום החשמל יפסק לך, מה תעשה? אם אתה בוא בתכנסת, אתה עצי מגולח? כמו שעשו לאנשי יריחו? לא. מה תאמר? טוב, אני אלך לשכן, גם חוטי החשמל יקרעו, מה תעשה? אבל אם יש לך מוכנת גילוח עם סוללה והתעדת את הסוללה לפני כן, אז הנה לך האמת. מה אתה נכנת את זה, אין סוללה, אין סוללה, אז אלה לפני כן, שתצא על הבדל כול עמה ולא לא תכנס לתוך המחלוקת הזאת כולה. אז אדם הולך לספר היום, צריך להיזהר. אתה הולך לספר אחר הצהריים, פליל מנחה, חק תלך לספר. למה? אולי שבר הזוג, אולי יהיה כל הדברים האלה כולם. הרב אומר, אדם שלא חיה בדבר יכול לשמור עליך? למשל, ספירת העומר. אדם רוצה לאכול לפני ספירת העומר. אומר לאשתו, תשגיחי עליי. אומר מראה, אומר רב בן איש חי, לא חייבת בספירת העומר, לא שווה כלום. אבל אדם בליל שבת רוצה ללמוד אור חשמל לבדו. אז טוב, יש מי שאומר, מותר לך ללמוד. יש מי שאומר, לא, צריך שומר. אשתו יכולה לשמור עליו. למה? ליל שבת, תגידו, תזהיר אותו בדברים האלה כולם. אבל בספירת העומר לא חייבת, אלא יכולה לשמור. עכשיו בא, רוצה לאכול, אומר, תשמרי עליי, שתזכיר לי להתפלל מנחה. תשמרי עליה שלא ישתה ערק, ולא קוניאק, ולא ויסקי, שלא יהיה שיכור. אז אומרת לו, אני לא חייבת להתפלל מנחה, אני חייבת תפילה אחת ביום להתפלל. אז אני לא חייבת, אני לא יכולה לשמור עליך. לך תתפלל מנחה ואחר כך תבוא ותאכל ותשתה ותעשה מה שאתה רוצה. אז בכל אופן, סעודה קטנה מקלים היום. לאכול לפני מנחה קטנה, אבל סעודה גדולה, אני יש בר מצווה או חתונה, לא אוכלים עד שמתפללים תפילת מנחה. ואדם צריך לדעת מה שכתוב,
תפילת שחרית היא בבוקר, כולם פנויים בבוקר להתפלל. ערבית כל הלילה הזמנה. מנחה זה באמצע היום, זה כמו שאדם עומד לו בגרון שלו, זה מפריע לו את כל, את כל הדבר הזה. היה עליו השלום, רבנו ורבנו, ראש הישיבה, היה אומר שפעם אחד בא איזה חנווני אחד, אצל מורנו רבי אברהם ענטבי, אמר לו, תראה, אני באים אליי בערב לקנות דברים, זה קונה לחם, זה קונה חלבה, זה קונה גבינה, זה קונה ככה, זה קונה ככה, אחר כך נשלם, ואני נותן להם, אורחים, אני גם שוכח. אז אמר לו רבי אברהם ענטבי, אתה מתפלל מנחה? אמר לו, אני מתפלל ערבית שתיים, אני מתפלל. אמר לו, תתפלל מנחה. אמר, טוב, ואין מנחה. הוא מתפלל מנחה, השם שפתי תתאה, הוא לקח ממני חלבה ולא שלם. השני לקח גבינה ולא שלם. כי עשה עושה שלום, זכר כל אלה שקנו, וחג אחרי תפילה, עשה עושה שלום, התחיל לרשום. הלך לרבי אברהם, אמרו, איזה סגולה טובה נתת לי, סגולה טובה. אמר לו, כן, סגולה טובה. כל המחשבות שלך, אתה מכניס את זה בתוך התפילה. בסידור שלנו, אנחנו הבאנו בתחילת, אחרי בקוד השחר, תפילה. רבונו של עולם, כל מה שאני מתפלל, אני מתפלל לשם יחיד קדושה ברוך הוא שכינתה. וכל מחשבה רעה, וכל הרהור רע שאני חושב, יהיה בטל כהפרה דהרעה. איך אנחנו אומרים, כתבנו את זה בתפילה. עכשיו אדם, בסוף התפילה, אומר, יהיו לרצון עם רפי, והגיון לבי לפניך. מה חשבת באמצע התפילה? את כל שוק מחנה יהודה, הכנסת אותו בתוך זה שלך. מה, איך אתה אומר דברים כאלה? הגיון לבי לפניך? אז לכן אדם, צריך לומר לפני התפילה, כל מה שאני חושב, מחשבות טובות, זה יהיה לפניך. מחשבות לא יהיה מכלם כערס הנשבר, דבר שאין בו ממש, ואין לזה שום ערך, אין לזה שום חשיבות בדבר הזה כולו. אומר כף החיים, שיעור זמן בין השמשות, נתחבטו בו תמאה ובתראה. כמה זמן זה בין השמשות? אז יש מי שאומר כך, יש מי שאומר כך. מתי מתחילים לחשוב את היום? מעמוד השחר, מנץ החמה? מחלוקת. מתי עמוד השחר? שמינית היום, עשרית היום? הגאון מבינה אומר, היום זה נץ החמה. מנץ החמה עד השקיעה. ונפקא מינה בערב פסח, אצלו היום יותר גדול, כי אפשר לאכול עוד יותר זמן. אבל אנחנו אומרים מעמוד השחר, זה זמן, זה היום. וגם הדין, אם אדם בדיעבד, התפלל שחרית מעמוד השחר, אתה יודע חובה. או אדם ממהר ללכת, ויודע אם הוא ילך ל... יסע באוטובוס, או ילך לטוס במטוס, הראש שלו לא יתפלל כדבעי, יכול להתפלל מעמוד השחר. היו קוראים את תפילת השחר בנץ החמה, אברהם אבינו, ואת התפילת שחרית בנץ החמה, בעמוד השחר, היו אומרים מניין תרח. ככה היו רגלים להגיד. אז אומרים שפעם אחת היה מישהו, היה בברית מילה, אז עשה המוהל דברית, ושאל אותו, מה השם? אמר ככה, וילד על העלות, תגיד מה השם? אמר אברהם. המוהל אמר אברהם, הוא כן, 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 אברהם. איך ידעת? ראיתי אותך תרח, ידעתי שבן לך אברהם. תענה, תגיד מיד. זה נכון, לפעמים אדם מכין שמות, להגיד, פתאום עולה לו שם אחר להגיד בברית מילה, ואז מתחיל לבקע עם אשתו, אני אמרתי ככה, אתה אמרת ככה, אתה אמרת ככה. זה, דבר כזה יצא, זה כל זה מהשמיים נעשה הדבר הזה כולו. הדבר השעות הן זמניות.
עכשיו כך, יש בית כנסת בירושלים, קוראים לה אור החשר בבלים. אלה מתפללים מנחה, שני פלגה מנחה, ואחר כך מתפללים ערבית בחרי פלגה מנחה, עוד יום. ביום שישי האוטובוסים עוד נוסעים, והם גמרו את הערבית שלהם, וקבלו עליהם שבת. מה קורה לפעמים, בשכנים, מתפללים מוקדם, מתפללים מאוחר. אז אדם שהתפלל לשבת, קיבל שבת, או אישה קיבלה שבת, נגיד, ושכחה חשמל, שכחה להדליק, אז יכולה להיכנס לשכן, אתה עוד לא התפללת, לא קיבלת שבת, בוא תדליק לי. קיבל לה, אמירה לגוי שבות, אני לא גוי, אני יהודי. ומכיוון שעוד לא קיבל שבת, אז מותר להגיד לו. אותו דבר מוצא שבת. יש אנשים מחמירים על עצמם, שעה אחרי שבת. אלה מותר להם להגיד למישהו אחר, תדליק. אבל אם אדם אומר, אני מקבל עליי חומרת רבנו תם, אמר ככה, מסכן האדם הזה. הוא צריך במוצאי שבת להיזהר לפי השעות של רבנו תם. וביום כיפור גם כן צריך להיזהר בזמן כזה. לכן האדם ייזהר, כשפעם רוצה להגיד איזה חומרה מסוימת, תגיד בלי נדר. הוא אומר, בלי נדר, אז זה כבר אחרת מאשר אמר עד עכשיו. עכשיו גם, יש ב... דעבד כמור עבד, דעבד כמור עבד, דעת רבי יהודה, פלג מנחף של פלל ערבית כמו תפלים בו רחל. אז אומר רבי נשחי, אם אדם נמצא בבית כנסת, והם מתפללים שם מנחה וחגר ערבית, אם ילך הביתה, מי יודע תפלל ערבית? תתפלל ערבית פלג מנחה. אין דבר. הפלג המנחה, מה שאומר את זה רבי יהודה, זה עניין תפילה. לא, אבל לא לעניין קריאת שמע. קריאת שמע צריך עוד פעם לקרוא. ועוד דבר. פלג המנחה, מה שאומר את זה, לעניין גם התפילה. יש אנשים במוצאי שבת, מוקדם הולכים. מה אתה הולך? הולך לתחנת אוטובוס, לעמוד בתור. מי מרשה לך? אם לא זה פלג המנחה, ואם פלג המנחה, כל עוד שאין שקיעה ולא יבדלת, אתה לא יכול לעמוד בתור. למה? אתה עומד בתור, זה לא, אתה עומד בתור, כולם רואים שאתה עומד בתור לנסוע, זה חמור מאוד ביום שבת הזאת. אני אמרתי פעם דרך בדיחותה, אם איש ואישה הולכים בדרך, ורואים בויטרינה, בנעליים או בגדים, והאישה עומדת והבעל עומד, אז האישה יכולה לעמוד ולהסתכל. אבל איש, אסור לו להסתכל. למה? אישה מכבדה, אתה יודעת כמה זה עולה, כמה לא עולה, לא, כאם זה יפה, לא יפה, לא רוצה לקנות. רק לדעת כמה זה עולה. אבל האיש עומד ומסתכל כמה זה עולה, בשביל לקנות. אז אם אתה עומד ליד חלון ברעבה בשביל לקנות, אז העמידה שלך מראה שאתה מתכוון לקנות. בשבת אסור לך לעשות הדבר הזה. אז אנחנו עושים אפליות בין נשים, לגברים. על הגברים אנחנו מחמירים, ועל הנשים אנחנו עושים את כל הדבר הזה כולו. אז בכל אופן, כתוב, אם אדם בדעבד פלל ערבית מפלג המנחה ולמעלה, יצא. שעת הדחק, אתה פה בעיה. היה רב אחד שנפטר ביום שבת. אז אני אמרתי לבן שלו, תתפלל ערבית. מפלג המנחה, תתפלל ערבית. למה בלילה לא קובלים אותו עד למחר. אז היה עליו השלום חכם יעקב מוספי, אמר לי, אל תורה דבר תמוה. מה אתה אומר? תפלל לו, יש שבת בצהריים, תפלל גם מנחה, עדיין שעתיים, שעה וחצי לפני השקיעה. מה אתה בא לתפלל ערבית? זה דבר תמוה, אל תפסוק ככה. אתה אומר, כתוב שענה רוח הלכה שמותר. למקד, זה דבר תמוה, זה לא נחד בשכת, לא אומרים את הדבר הזה. היה חכם יעקב מוספי זהיר בהלכות, שלא ילמדו ממנו דברים אחרים. אבל מעיקר הדין, זה ככה הלכה.
אדם הלך לכותל המערבי, או למוסיוף, או אצלנו פה, פה יש מניין למטה, מניין למעלה. נגיד כותל המערבי או מוסיוף. ההלכה נכתבה כותל המערבי. שמה, כותל המערבי בערב שבת, יש מניין, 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 הרבה מניינים. גם שמעון הצדיק, יש מניין ועוד מניין ועוד מניין, יש. אדם בא שמה, שמע, אומרים, עוד לא פלא עדיין מנחה. שמה אומרים, ברכו שם וברך ערבית. אמר, ברכו שם וברך. אין לך מנחה, גמרנו, אתה לא יכול בלי מנחה. כשאמרת ברוך שם וברך לעולם ועד, גמרנו. יש משלם, מה זה נקרא קבלת שבת? יש מי שאומר, זה בזמנם. אבל היום האנשים יודעים, בואי קלה, בואי קלה, זה קבלת שבת. לא ברוך שם וברך. אז כמה שכן, אם ענה, יכול להתפלל. אומר שער, המפקד לא. אומר שער, המפקד בכותל המערבי, אם אדם ענה, לא יכול להתפלל מנחה. גם מאוד צריך מאוד להיזהר בדבר הזה, ועוד דבר. הוא בא לבית כנסת, פנים מנחה, קבלת שבת מוקדם, והוא בא, תהיה פלא מנחה, עומד בעמידה, ביחיד, פלא מנחה, אסור לו. פלא מנחה בחוץ. כאן כבר קיבלו שבת, לך אסור לפלא מנחה, כאן, במקום הזה. אבל אם התחיל לפלא מנחה, והתחיל להגיד קבלת שבת, הוא לא חייב לברוח החוצה, התחיל ויכול להמשיך, להמשיך הלאה. כאן בארץ, ברוך השם, מהשמשות, לא בעיה. כולו 20 רגע, עד שיהיה השקיעה. בחוץ לארץ, מסכנים בשבועות ומסכנים בעומר, הם בשבועות לא יכולים לקדש עד שעחת ושתמצא בלילה. ואחר כך מתחילים לקדש, רוצים ללמוד כבר אחרי שעתיים העיר המזרח. אצלנו ברוך השם שבועות יש זמן עוד ללמוד. יש מקומות בחוץ לארץ בין השמשות לוקח שעתיים. פה בארץ ברוך השם לא לוקח שעתיים. וכן בזריחה, וכן יש שינויים. פה ארץ ישראל זה ארץ ממוצעת. הקדוש ברוך הוא בחר לנו אותה, כמו שבחר אותנו מכל האומות, בחר לנו את ארץ ישראל מכל העולם כולו. וארץ ישראל היא שייכת לקדוש ברוך הוא. וכל אדם ואדם שחושב שהוא יכול למכור את ארץ ישראל, אין לו שום זכות. ידע לו שהקדוש ברוך הוא כשברא את העולם, ברא את ארץ ישראל, ברא תורת ישראל, ברא עם ישראל, וחבר אותם ביחד. כל מי שחושב אחרת, אז הוא טועה, טועה טעות חמורה. וכל מי שפוגע בכבוד התורה, בסוף נופל. מי שפוגע בכבוד ארץ ישראל, בסוף נופל. מי שפוגע בכבוד בני תורה, עושה קיצוצים, קיצוצים עושה, מקצץ, גם כן בסוף, גם כן מחצצים לו. זה לא טוב. אבל כל המעריך ואחד, כל מי שקורא שניים מקרא ואחד תרגום, מעריכים לו חייו, ימיו ושנותיו, עד רבה. כל המעריך, כל המוסיף מוסיפים לו. ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לגשם, ברוך השם, יש גשם. אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא טל חיים. ירוד עלינו טל ויחיו מתיך לברכי כמון וכן יהי רצון ולומר אמן. אמן כן יהי רצון, ערב טוב לכבוד מורנו ורבנו. ערב טוב קהל קדוש ונכבד. השיעור הערב לעילוי נשמת שלום חי שרל בן גמרא שהיום יום פקידתו. וכעת אנחנו רוצים לעבור לשואל, נמצא איתנו על הקו. מביתר עילית, רבי שמואל השרף, בכבוד. רצינו לשאול את הרב שתי שאלות. שאלה ראשונה, האם אדם חולה צריך לעשות קידוש לפני התפילה, כשהרופא מחייב אותו לאכול, או שיכול לאכול אפילו בלי קידוש. ושאלה שנייה, האם אדם שמוצא פרי, מתייחסים אליו כמו אוכל או כמו משקה? יש הר כוח על השיעורים המאלפים של כבוד הרב. תודה רבה.
על שאלה ראשונה, נפקמין אם זה איש או אישה. שוב הפעם אפליות. אם זה איש שעוד הולך להתפלל, אז יכול הרעב והצמא בכלל חולים מהם, ויכולים לשתות ולאכול בלי קידוש. אבל אם זה אישה שמתפללת, אז יכולה לפני התפילה לשתות. אבל אישה שלא מתפללת, ברגע שקמה מהמיטה שלה, אסור לה לאכול ולשתות עד שתקדש. לא יכול לקדש על יין, תקדש על מיץ ענבים. אז הנפקא מינה בדבר הזה כולו. ועוד דבר, היה פעם, יש מי שאומר שלפני מוסף אדם יכול לטעום אוכל. ועל סמך זה היו כמה חזנים, בזמן שקולם נהיה צרוד, היו עורכים שותים משהו בין שחרית למוסף. אז אם שותים את זה בחוץ בין שחרית למוסף, הם צריכים לקדש. ורבותה, כשהולכים לקדש, זה לא עושים קידוש סתם. אם אדם מקדש, צריך לשתות רביעית. ויש מי שאומר, צריך לשתות שתי רביעיות. או יקדש על יין ויוכל כזית של לחם. או כזית של ירק, פירו, כזית של מזונות. דעת הגול מבינה, לא מועיל למזונות. זאת אומרת, אין קידוש אלא במקום סעודה, סעודה לחם. מה שעושים היום קוגל או בורקת או חריף, או טועם, טעו אותו ברגע, בוא נבינה. אז זה קצת, לא כל כך חלק הדבר הזה. אני פעם אחת עברתי אחרי תפילה שלנו בנצח חמה, אני רואה אנשים יושבים בגזוצרה, רגל על רגל, עם כוס קפה ועוגה. אני מסתכל ככה, ואני מכיר אותם, הם יודעים על השמיים. הם לא בעלי מעין ראשון, הם פנים מעין שני. אמרתי להם רפואה שלמה. מה אתה רוצה רפואה שלמה? מה יש לנו? אמרתי, הרעב והצמא בכלל חולים הם. אתם רעבים, צמאים, אוכלים לפני התפילה. אז אני אומר לכם רפואה שלמה, אתם חולים. אני מברך אתכם את הדבר הזה כולו. מאיפה למדתי את הדבר הזה? כתוב שיש רעה חולה, עושר שמור לבעליו לרעתו. לא פעם איזה רב אחד, איזה עשיר, אמר לו, באתי לעשות ביקור חולים. הוא אומר, אני בריא. הוא אומר, לא, ביקור חולים. יש עושר שמור לבעליו לרעתו. אני באתי לעשות ביקור חולים, לקחת אחד מ-60 מהחולי שלך, בכדי לחלק את זה לאחרים. גם זה אותו דבר. זה דבר אחד. דבר שני, אדם לוקח ילדים, בזמנו, היו לוקחים תפוחי זהב, מרסקים אותו, מועכים אותו, אחר כך עושים בו חור ומוצצים את המיץ שלו. הילדים הם משחקים בזה. או אדם לוקח ענב, זו השאלה השנייה. אם אתה לוקח ענב ואתה שם אותו בשפתיים שלך ומוצץ את המיץ, אתה מברך בורא פרי הגפן. ואין לך ברכה אחרונה, ושאין בזה שיעור. אבל אם אתה מכניס את הענב תוך הפה שלך, ואתה לועץ אותו ואוכל אותו, הברכה שלו בורא פרי העץ, גם כן אין ברכה אחרונה, מפני שאין בו שיעור, אבל אדם צריך לזהר לא לאכול ענב אחד, כמו שאסור לאכול צימוק אחד, כמו שאסור לאכול גרגיר אחד של רימון. למה שיש מי שאומר, בריאה, חייב לברך ברכה אחרונה, הרכה לא ככה, אבל לכתחילה, מרן אומר, ירשמיים יזהר בדבר הזה. ועוד דבר אומר מרן, ירשמיים יזהר, אמרו לי למשל דוגמה, אתם שימו לב, אני לא שותה יותר מזה, עד כאן אני עוצר. אם אני אשתה עוד קצת, אני אכנס למחלוק כדי לברך ברכה אחרונה או לא ברכה אחרונה. ויש מי שאומר, על כזית מברכים ברכה אחרונה, ויש מי שאומר רק על רביעית. הלכה הרביעית, אומר שולחן ערוך, ירא שמיים לא ישתה אלא פחות מכזית או יותר מרביעית. אז אנחנו ברוך השם ירא שמיים, זה שתהיה פחות מהשיעור, בכדי שלא להיכנס לתוך הספקות, לתוך הספקות האלה כולם. אז נחזור. כל אוכל שנכנס לפה בשלמותו, הברכה שלו ברכת העץ. השואל שאל אם הוא מוצץ, אז אם בפנים מוצאת, נשאר אותה הברכה, אבל אם מבחוד מוצאת את זה, אותו דבר יש בדייסה.
דייסה, יש מחלוקת גדולה מה הברכה שלה. הכלל הוא כזה, אם אתה לועס את הדייסה, אתה מברך בסוף על שיעור כזית, ברכה אחרונה. אבל אם אתה שם את הדייסה ואתה בולע אותה, שותה אותה, שותה אותה, זה משקה. משקה זה צריך רביעית. אותו דבר בביצה. ביצה, אם אדם לוקח ביצה ומבשר אותה ביצה קשה ואוכל אותה, אז מברך בסוף נפשות. לוקח ביצה רכה וגומע אותה, אין בסוף נפשות, למה זה שתייה, ושתייה צריך רביעית, אין בזה רביעית, אז לא מברך בסוף נפשות. ואף על פי כאדם צריך לזהר ששותה ביצה רכה, ישתה דה פעמיים שלוש, ככה עשה הפסקות, ואז לא יכנס לתוך כל הספקות כולם. אנחנו אמרנו, אנחנו רוצים טל חיים. טל חיים שהקדוש ברוך הוא יוריד טל, וחיי תמידים, וחיו מתיך, נבילתי יקבון, ואנחנו בזכות הלימוד תורה, ואני זאת ברתי, ובא לציון גואל במהרה בימינו, אמן. ערב טוב קהל קדוש ונכבד, הודעה חשובה. במוצאי שבת קודש פרשת חיי שרה, ליל כ"ה חשוון, בשעה 8 בערב בדיוק, התקיים שיעור מפי מורנו ורבנו שליטא בבית הכנסת מנחת יהודה ברחוב נבון 10. השיעור יהיה בנושא הלכות שבת, הקהל הקדוש מוזמן. Shaddai